הרבה משחקים, יכול להיות שלך שוב משחקים. הוא מנסה יותר על המשחק. אני מתייצם, אני פשוט תחזור עליו. אבל אם הוא ויתר על המשחק, אז הוא גם לא מנסה יותר להבין אותי. נכון. מה שגורם לו לא להבין אותי, מה שגורם לו לא להבין את עצמו עד הסוף, את עצמני, מה שגורם לו לא להבין את עצמו עד הסוף, זה בגלל שההתקשקשות שלו עם עצמו נותנת לו עניין. ואם הוא יבין את עצמו עד הסוף, אז הוא מפחד שישעמם לו, לכן הוא לא באמת נותן את הפוש עד הסוף. אבל אם הוא יגיד, לא אכפת לי להגיע, אבל אם הוא יגיד, לא אכפת לי שלא יהיה לי יותר עניין, אז הוא גם יוותר על המשחק מעכשיו. זה אותו דבר, הוא בסוף מגיע לאותו מקום. מה שאני בעצם בא להגיד... הוא יכול לתת פוס, הוא במצב... לא צריך. אבל הוא יכול? הוא לא צריך. אפילו אם הוא רוצה? הוא יכול. כן, אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שבן אדם רוצה לעשות דיאטה והוא לא מצליח, אוקיי, בן אדם רוצה לעשות דיאטה ולא מצליח, מה אומרים לו? אומרים לו, אתה רוצה להצליח לעשות דיאטה? תבדוק מה האינטרס שלך לא לעשות דיאטה. מה האינטרס שלך לא לעשות דיאטה? כי כשאתה אוכל, אתה מרגיש, נגיד, ריגוש מהאוכל. מסקנה, אתה רוצה לעשות דיאטה, תשיג לי את הריגוש הזה בדרך אלטרנטיבית, ואז תוכל לעשות את הדיאטה. מה אני בעצם בא להגיד? או שתקבל את זה שאתה לא עושה דיאטה, כי אתה משיג את הריגוש. כאילו, אל תתלונן, זה רע לי לא עושה דיאטה, תגיד גם טוב לי, כי יש לי ריגוש, תגיד גם את ההיפוך, אל תגיד רק רע לי שאני לא עושה דיאטה, תגיד גם טוב לי שאני לא עושה דיאטה, כי אני אוכל כמה שאני רוצה. ואז אתה תיכנס לבעיה חדשה, שתגיד, וואלה, בשניהם יש חיסרון, אם אני עושה דיאטה, יש לי חיסרון כזה, אם אני עושה חיסרון כזה, בשניהם יש חיסרון, אז אני אתך, נכון, בשניהם יש חיסרון, ואז תלך למוחלט שזה לא משנה. אוקיי? אבל לא יודע. אני בא להגיד... איך הוא יכול לעשות משהו? לא, עזבי, אני יודע שאת מנסה לשאול איך את יכולה לעשות משהו. נסביר לך. לעשות משהו, הכוונה היא להבין יותר טוב את המצב העכשווי. אבל איך אני יכול לעשות? הנה, אני מסביר לך. עכשיו אנחנו עושים. להבין מה האינטרס. להבין, אני לא באמת רק סובל, אני גם סובל. בוא נסביר על הפחד מוות שלו, ואחר כך נסביר על הכאבים שלך. בסדר? אוקיי. אבל צריכה להזכיר לי שאני צריך להסביר לך מה את נהנית מזה שיש לך כאבים. לא, אני יודעת מה אני נהנית. מה את נהנית? כאילו... לא שאני נהנית. לא, לא. יש משהו בתוכי שרוצה את הכאבים כי... זה גורם לי לאתגרים כאילו עם עצמי. בוא, תכף נחדד את זה יותר, בסדר? מה נותן לך הפחד מוות? נותן לך תירוץ. קודם כל הוא מגן עליך מסבל יותר גדול. אני אפשר לך את זה ממלא צדדים. איך הפחד מוות מגן עליך מסבל יותר גדול? אתה כל בוקר קם לעבוד. אין לכם מושג למה. אתה סובל מזה. אז אתה יודע, לא, אני לא סובל מזה. לפחות זה שומר עליהם הפחד מוות. אחרת, אם לא עליך פחד מוות, היית יותר סובל מזה שאתה עובד בבוקר בלי להבין למה. הפחד מוות מגן עליך מסבל. למה מגן עליך? כי הפחד מוות הוא בעצם תירוץ ללמה אני עובד. אוקיי. אם לא עלית למה אני עובד, ועדיין הייתי עובד, אם לא עליך פחד מוות, והיית קולט בבוקר שאתה הולך לעבוד, אתה יודע באיזה דיכאון, היית אומר, אני לא מפחד למות, למה אני עובד? למה אני עובד? מה אני עובד? אבל אני לא מפחד למות. אז זאת אומרת, עוד טוב, לפחות אני אפחד למות, לפחות אני יודע למה אני אומר, לפחות אני שומר על עצמי משהו. כאילו, הפחד מוות הוא בעצם תירוץ ללמה אתה עובד בכלל. מה, לסיבה למציאות? למצד שני, כן, ולמה אתה עובד? כי אתה מפחד למות. זה לופים כאלה, לופים. עכשיו בוא תקשיבי, את יודעת למה את נהנית שיש לך כאבים? למה את סובלת מזה שיש לך כאבים? כי את מפחדת למות. זאת אומרת, אולי זה יהרוג אותי. נכון? כן. זאת אומרת, למה את נהנית שיש לך כאבים? כי את מפחדת למות. בגלל שאת מפחדת למות, לכן את נהנית שיש לך כאבים. למה? את מפחדת, מה זאת אומרת למות? למות, מה זה למות? שאני לא מרגיש שאני חי. ושכואב לך, את הכי מרגישה שאת חיה. אם לא יהיה לך כאבים בכלל, תגידי, רגע, אני חיה בכלל? בסיפורים, שבן אדם לא יודע אם הוא חולה מוער, איך הוא בודק? סובב. חי, עכשיו אני יודע שאני לא עובד, אני יודע שאני לא סתם רובוט, אני יודע שאני לא אבן, וואלה, הרגשתי שאני חי. מה זה, בדעת מודע? מה נותן לך כאב? חוויה של ממשות. את מוכנה שיעלימו אותך? אני כן. באמת? באמת. אז תעלימו אותך. אם באמת היא לא הייתה רוצה את הכאבים בכלל, היא הייתה מעלימת עצמה. אם היא באמת לא הייתה רוצה את הכאבים, הייתה מעלימת עצמה. היא לא רוצה להעלים את עצמה. זאת אומרת שהכאבים משרתים אותך.
הכאב נותן לך תחושה של חיים. נכון שזה כואב, אבל את מרגישה את זה. זה חוויה עוצמתית. זה לא, כאילו יודעת, כל החיים הולכים, ופתאום איזה כאב, את כאילו מרגישה את הקיום של עצמך. לא נכון. נכון, אני לא יכול להיות, זה לא נכון. הכאב, מה ההיפוך של כאב? שאת בניטרלי, שאני לא, כאילו אם אין לך גוף ואין לך תודעה, אין כאב, נכון? לא, אם אין גוף, כן, כן. אבל הנאות הן לא מספיק חזקות. גם הנאה זה כאב בתכלס. מתי נהנים? כשהיה לך קודם כאב והוא מתמלא. כשנעלם לך הכאב אתה כבר לא נהנה בכלל. הכאב, הסבל, הוא זה שנותן לך את המשמעות של החיים, את הנפרדות, לכן אתה רוצה אותו. עכשיו, מי שיבין את מה שאמרתי עכשיו, ממילא תקפוץ לו השאלה הבאה. הוא יגיד, אוקיי, הבנתי. קודם כל, מה שאני מנסה להסביר זה, כל פעם שרע לך ממשהו, תבדוק למה אני, איפה אני נהנה מזה. למה אני לא משחרר את זה? כי אני נהנה מזה. אם יש מחשבה שעושה לך רע, תבדוק איפה המחשבה הזאת עושה לי טוב. לא היא עושה לי רק טוב. אם אתה עושה רק טוב, אתה סובל. נגיד, אתה מפחדת להיכשל בלימודים, בסדר? ואת סובלת מזה שאתה מפחדת להיכשל בלימודים. שאני את עצמך, איפה הפחד שאני להיכשל בלימודים, איפה הוא עושה לי טוב? כי הוא מאתגר אותי, כי הוא מספק לי עניין, כי הוא גורם לי ליהנות יותר בהצלחות. זה ההיפוך שלו. קודם כל, להכיר בכך שאני לא רק סובל מהסבל, אני גם נהנה מהסבל. הסבל מספק לי עניין, מספק לי תכלית, מספק לי משמעות, מספק לי תקווה, מספק לי דאווין, מספק לי כל מה שיש פה בעולם. שהצדדים של המטבע. אבל יש לו עלויות, שאתה גם סובל. בזכות זה שהרגשת לבד, בזכות זה נהנית, מצאת זוגיות ונהנית. אם היית מרגיש לבד, לא היית יכול לבד בזוגיות. אתה אומר, אני אבטא, אז אתה לפעמים אתה אומר, שהזוגיות כל כך טובה, או אני כל כך מפנטז על זה, שאני אפילו מוכן לסבול מזה שאני לבד. זה ככה, זה עובד. אתה אומר, אתה מוכן לסבול את הכאב למען ההנאה של אחר כך. זה מה שזה ככה זה עובד. עכשיו, מי שיבין את מה שאני אומר, אז קודם כל, הוא לא רק לסבול. זאת אומרת, כשרע לו, הוא לא יהיה נעול על זה שרע לו, הוא גם יראה מה טוב, איזה הנאה אני מפיק בתת מודע שלי, מהדבר שגורם לי לסבול. נגיד, כואב לך רגל. אבל זה נותן לי תחושה שאני חי. זה נותן לי תחושה ש... שוואלה, אני יכול להיות בריא. זה נותן לי את... משהו זה נותן לך. משהו זה חייב לתת לך. לא משנה מה. משהו זה נותן. חפש מה זה נותן לך. ותהנה ממנו. או שתיפטר ממנו. אם תהיי מוכנה לוותר על הדברים הטובים שהסבל נותן לך, הסבל יגיד, את לא רוצה אותי? הולך. הסבל בקט קוראת לו, בתת מודע, בוא סבל, אתה יודע, המון זמן לא היה לי סבל, תן לי איזה כאב, תן לי איזה משהו, תן לי איזה התפתחות, איזה עניין, די, בשלום לי כבר. זה שזה צועק עליי לא אכפת לי, תן לי איזה משהו שיהיה אכפת לי, אני רוצה משהו כמו איקס, אני רוצה משהו להרגיש שכואב לי, להרגיש שקשה לי, אה? יש לך הם עושים חלקי בגוף שלהם, להרגיש את ה... נכון. ולמה הם עושים את זה? כי יכול להיות, כי החושים שלהם יותר תקיעים, אז הם לא מרגישים שהם קיימים, אז הם עושים תחושה כדי להרגיש את הקיום. כן. אבל, ואנשים עושים את זה ברמה הרגשית. כשהוא כבר הופך להיות קיי חושיים, כאילו הוא כבר לא מתחיל להתרגש מהחיים, אז הוא כאילו מחפש איך אני יכול לסבול עכשיו כדי שיהיה לי יותר מעניין. אבל לפעמים זה כבר רוצה בפרופורציה. הוא מתלונן לזה, והוא לא זוכר שהוא רוצה את זה, כרגע הוא רוצה את זה. אז משהו אתה נהנה מזה, משהו אתה בטוח נהנה. אם לא תהנה, אפילו לא טיפה, מהסבל הוא ילך. כי אם לא תהנה, אתה תסבול בשלמות, אם תסבול בשלמות, אתה תסנה בשלמות, תסנה בשלמות, הוא יתרחק ממך בשלמות. אז זה לכל הנזירים והחקירים, גם מחפשים את הסבל? את יודעת, זה נותן למנה רוחנית, הם מרגישים שהם רוחנים, ברור. הוא אומר, אני לא סתם חי, אני נזיר, אני זה. הוא מרגיש, זה מספק לו, לדאווין שלו מול עצמו, הוא עומד מול המראה. אפילו צומות ודברים. מה? אפילו שצמים וזה... אחרי שהוא צם. זה לא עושה זה מיות מצו, זה דווקא קל, זה דווקא... לא, אני שואלת איזה הנאה הוא מפיק מהצומות שלו. לא, רגע, רגע. כשהוא עומד מול המראה, הוא אומר, וואלה, איך התנקיתי. והוא נהנה מהחוויה הזאת. אבל זה קל. זה רק מגביר את האגו שלו. אבל זה קל. זה מה שאמרתי, נכון? זה מה שאמרתי. המטרה שלו, ההפך. אז מה? לא, הוא אומר שהמטרה שלו זה ההפך.
אבל מה בפועל הוא עושה? בדיוק הפוך. נכון. אבל זה קל, כי זה רצוני... יש על זה מאמר באתר שנקרא, מה יותר קשה מאשר לעשות סיבופים. אם הוא רוצה לבטל את האגו שלו, שעשה בדיוק הפוך. מה אני רוצה? לבטל את האגו שלי? מי רוצה את זה? האגו? עכשיו נחזק את האגו. מה האגו שלך רוצה לבטל? אתה רוצה לבטל את האגו? אוקיי, מה אתה הכי רוצה? הכי רוצה לבטל את האגו. אתה יודע מה אתה צריך לעשות? תחזק אותו. אבל לא רוצה לחזק אותו, אני רוצה לבטל אותו. אז תחזק אותו, ככה תוותר על זה. תעשה את ההיפוך של מה שאתה רוצה. אבל אם אתה אומר, אני רוצה לבטל את האגו, ואתה כל היום עושה דברים כדי לבטל את האגו, את מי חיזקת? את האגו. אז איך אתה מחזק את האגו? אבל זה לא יעזור לך. אם תחזק את האגו, בשביל מי אתה עושה את זה, גם בשביל האגו. אתה בסוף לא משנה מה אתה עושה, אתה בסוף עושה בשביל עצמך. אתה בסוף אומר לו, וזה לא משנה. אבל אם אתה מבין, אבל אם יש לך שכל... כי זה באופן רצוני. הם עושים את זה באופן יזום, הם אומרים, אני רוצה לעצום. זה קל. אבל כשפתאום קורא לך איזה סדר, שאתה לא כביכול תכננת אותו שם, אבל רגע לכם. אם. אבל אני אומר, כי הם עושים את זה יזום, אז די פרור שם... בואו נתקדם, בואו נתקדם שנייה, תקשיבו. בואו נתקדם. אז מה אמרנו? אמרנו כזה דבר. אז פתאום מנסים לך את הרגל, לא רצוני, לא שאני רוצה, אוקיי, זה עובד ככה. אז דבר ראשון, כל פעם שבן אדם סובל למשהו, הוא צריך לחפש איפה הסבל הזה נותן לי הנאה. איפה, איזה הנאה אני מפיק מהסבל? לא רק הנאה, גם הנאה. אוקיי, עכשיו, אחרי שבן אדם יבין את מה שאמרתי, זה יביא אותו למצב שתמיד שהוא יסבול, הוא לא רק יסבול. הוא גם יגיד, נכון שאני סובל, אבל זה גם נותן לי עניין, זה גם נותן לי תכלית, זה גם נותן לי משמעות, זה גם נותן לי תירוץ, זה נותן לי משהו, משהו זה נותן לי. ואז מה יקרה אחר כך? ואחר כך הוא תמיד יהנה. כי הוא תמיד יבין מה טוב בכל דבר. נכון? אבל הוא גם תמיד יסבול. למה? כי הוא יבין שאף פעם הוא לא מרוצה. אם טוב לי אני לא מרוצה. כי אז קדקים, כי מי שתראו, מי שלא מבין את מה שאמרתי קודם, אשר לא, אז הוא רק שובל. אבל אם מבין את מה שאמרתי, אז הוא לא רק יסבול. למה הוא לא רק יסבול? כי כל פעם שיהיה לו רע, הוא יגיד, לא, נכון שזה רע, אבל יש בזה גם טוב, יש בגלל זה טוב, וגם בזה יש טוב, ולכן הוא יותר לא יסבול. עכשיו בואו נעשה את ההיפוך. מי שלא מבין את מה שאמרתי, הוא תמיד לא סובל עד הסוף. למה? כי יש לו תקווה שאולי יום אחד יהיה לו רק טוב. כי יש לו תקווה שאולי יום אחד יהיה לו רק טוב. נגיד, הוא חולה, אז יש לו תקווה שאומר, אתה יודע, אולי אם אני בריא יהיה לי רק טוב. אבל אם הוא מבין את מה שאמרתי, הוא מבין שאף פעם לא יהיה לו רק טוב. כי הוא יודע שגם אני אבריא אני לא מרוצה, וגם אני יכולה לא מרוצה. זה תמיד רע לו. הוא כאילו רואה את החסרונות שיש בכל דבר. להגיד אני רואה את היתרון שיש בכל דבר, זה בעצם גם להגיד אני רואה את החסרון שיש בכל דבר. אם אני מבין מה טוב ולהיות חולה, אני בעצם וואלה, עכשיו אני מבין שזה גם גרוע להיות בריא. אני אמנם לא סובל כל כך מזה שאני חולה, אבל עכשיו אני כבר מתחיל להתבאס מזה שאני בריא. זאת אומרת, אני אמנם לא מבואסת מזה שאני מפחדת להיכשל, כי אני יודעת מה זה נותן לי, אבל עכשיו שאני אצליח, אני כבר אתחיל מבואסת מזה שאני מצליח, שאני ברגע שתצליחי, אתה יודע, אבל אני כבר פחות זה מאתגר אותי, זה פחות מעניין אותי. זאת אומרת, קודם לא חשבת על זה בכלל. עכשיו הצלחת ליהנות מזה שאת מפחדת להיכשל, אבל זה בעצם העלות שלו, שעכשיו את פחות תהני, כשלא תפחדי להיכשל. בלי כמו שקרה לי. הצלחתי במבחן והתבאסתי. כי כבר שחלתי עצמי כל כך טוב, שזה טוב שאני אקשה במבחן, שהצלחתי בו אמרתי, וואי, היה לי קצת באס. לא, כי המשכת להיפוך השני. סלם שלום שאני אחדד עוד פה, אני אחדד פעם, בן אדם שסובל. אנחנו באים לעזור, אומרים לו, בוא נסביר לך מה טוב. וואלה, שיחקת אותה, הסברת לי מה טוב. אחרי שהוא באמת הבין מה טוב וזה שהוא סובל, עכשיו אני אגיד, אל תשאל, הרסת לי את החיים. פעם שלא סבלתי, עוד נהניתי, וזהו. עכשיו אני כבר לא יכול להנות אף פעם בשלמות. כי לא משנה מה קורה. עכשיו, גם קודם זה היה ככה. אבל עכשיו הוא כבר מודע לזה, כי כל מה שקורה לך, אם אני אומר שכל מה שקורה לך יש בו יתרון, אני בעצם אומר שכל מה שקורה לך יש בו גם חיסרון. אם בן אדם מסוגל כל דבר שקורה לו, להסביר מה טוב בזה. מה זה אומר? שהוא בעצם מסוגל בכל דבר שקורה לו, להסביר גם הרע בזה. אם בן אדם כל דבר מסוגל להסביר למה זה נכון, זה אומר שהוא גם מסוגל להסביר למה זה לא נכון. כי אם אתה מסביר למה זה נכון וזה נכון, הסברת למה זה נכון, בעצם הסברת למה זה לא נכון, שהסברת למה זה נכון. ולאיפה זה מוביל? תמיד זה שווה.
ולאיפה זה מוביל? ולאיפה זה מוביל? אוקיי, ואחרי שבן אדם, קודם כל הוא גילה...